coming up only to show you wrong. And to know you is hard, and we wonder. To know you all wrong, we won. 3, 2, 1, אני חושבת שקודם כל עזרה ונתינה לאחר, בלי לצפות למשהו בתמורה, הכי בכיף עם חיוך על הפנים. זה משהו שממש אפיין את תומר. אמון ויושרה, קודם כל עם עצמך ואז גם עם האחר. להיות נאמן לעצמך ולערכים שלך, ולא לפחד להיות אתה. זה גם משהו שממש הוביל אותו ואפיין אותו. מבחינתי היית ותמיד תהיה הבן אדם ששואף הכי גבוה, שחולם הכי בגדול, שרוצה להיות הגרסה הכי טובה של עצמו, שננסה הכל כדי לשבור את תקרת הזכוכית ולהגשים את החלומות שלו. עומר בשבילי זה חבר אמת, זה חבר שלא משנה מתי ובאיזה שעה, גם אם השעה 2 בלילה והייתי צריך את עזרתו, אז הוא יגיע עם החיוך הכי גדול ועם הרצון הכי טוב לה. אז אני לוקח ממנו את היכולת לרדוף אחרי החלומות, גם שהם נראים כל כך רחוקים. כוח הרצון המטורף הזה לרדוף אחרי החלום שלך זה משהו שמלווה אותי כל הזמן. גבר בשבילי הוא חברות אמת, הוא כנות, הוא עבודת צוות, הוא בן אדם שאפשר לדבר איתו על הכל. עומריקו היה בשבילי הרוח הגבית, הבחור שתמיד הייתי בא ומתייעץ איתו בעצם דברים אישיים, והיה מכניס לי תמיד פרופורציות איך לעשות את הדברים שאני אוהב ואיך לשמור על החברים שאני אוהב, כמו שצריך. חיי זה כמה הוא לא היה עושה לעצמו הנחות ואף פעם לא מוותר לעצמו בשביל דברים שהיו פשוט נורא חשובים לו. אם זה שהיינו רוקדים ברקדנס ביחד בגיל קטן, או שהיינו הולכים לגלוש בים, 100% עבודה קשה, שכשמסתכלים על זה מהצד, זה פשוט נותן הרבה כוח לעשות גם את הדברים בצורה טובה ולעבוד קשה, וכך הוא השפיע עליי גם במהלך החיים שלנו ביחד, וגם בעיקר עכשיו שאני חושב עליו הרבה. הלכנו למסיבה בתל אביב כל החבר'ה, ופשוט כל הדרך למסיבה הוא עצר והרים כל זבל ולכלוך שהיה בדרך, ובאמת יכולתי לראות כמה חשובה לו הסביבה וכמה חשוב לו שיהיה נקי ונעים לכולם. עומר גברה הכרתי כשהייתי בגילו, לפני 10 שנים, כשהייתי בן 26 והדרכתי כושר קרבי בגן יבנה, ועומר גברה היה מובהק שם מהרגע הראשון. אני זוכר את היום שהודיעו לו שהוא לא התקבל לשייטת, זוכר שרצתי אליו הביתה, נכנסתי פנימה לחדר שלו, למיטה. היה מדהים לראות שגם כשהוא בכה וכאב לו, הוא אמר שהוא לא מוותר לעולם. אבל עומר כנראה האמין שהוא עושה משהו גדול מעצמו בשביל אחרים. וככה היו חייו. עומר הקריב את חייו לא ב7 באוקטובר. עומר הקריב את חייו מאז שאני מכיר אותו, מגיל 16. הפעולה ההירואית של להקריב את חייך למען אחרים היא משהו אחד נקודתי, אבל עומר מגיל 16 מקריב את חייו למען אחרים, ואז אני מעריך את עומר גברה. ואחד המשפטים שתמיד היינו אומרים זה שהמעשים שלנו מהדהדים אחרינו לאורך שנים, וככל שנעשה יותר מעשים טובים לאורך חיינו, ככה אנחנו נמשיך לחיות לנצח, גם אחרי שמתנו. המעשים שלנו ימשיכו להדהד בעולם. היה עוד משפט, אם לא עשיתי כלום, לא מגיע לי כלום. וגם אם עשיתי הרבה, לא מגיע לי כלום. ואני רוצה לשנות את זה קצת בשביל גברה. עשית הרבה, מגיע לך הרבה. מגיע לך גן עדן, אחי. אז עומר בשבילי היה יותר ממודל לחיקוי. האח שתמיד רציתי להיות כמוהו. תמיד לשאוף ממנו את כל מה שאני יכול. להיות הכי טוב במה שאני עושה. פשוט להיות ממישהו, כאילו זה המורשת שהוא השאיר לי. כל החיים שלי אני אשיין על הערכים של עומר ויהיה איתו. מי שמכיר את עומר יודע כמה הוא היה חשוב בשבילי וכמה אהבתי אותו ואוהב אותו. והייתי רוצה שעוד אנשים יהיו כמו עומר בערכים, בנתינה, במחשבה על האחר,
בלהרים את השקית זבל שיש בפינה של הכביש, כדי שהעולם הזה יהיה הרבה יותר טוב, המדינה שלנו תהיה הרבה יותר יפה וטובה, ושנבין על מה אנחנו נלחמים כאן. Destiny